שמחה גדולה ביישוב היהודי בחברון. אתמול בלילה נכנסו 15 משפחות לבניינים המכונים בית רחל ובית לאה, סמוך למערת המכפלה. את שחרור חברון, אני זוכר, חוויה מדהימה, לפני כשנתיים נכנסו לכאן. זה עורר סערה בקרב ערביי חברון. הם מחו באלימות, ועקב כך החליט שר הביטחון לשעבר בוגי יעלון לפנותם מהבתים. אחרי שהממשלה הוציאה אותנו מבית המכפלה סוף סוף, בית רחל ולאה בידיים יהודיות. לטענת הרוכשים, המבנים נקנו כדין בשנת 2012 מפלסטיני תושב חברון. הרשות הפלסטינית עצרה את המוכר והאשימה אותו בבגידה. שנתיים אחרי, לאחר שהוכח שמסמכי הקנייה אינם מזויפים, אישר המינהל האזרחי את עסקת הרכישה, ואמש חזרו לכאן התושבים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. אמן. לפי שעה ביממה האחרונה השקט נשמר. התושבים מתארגנים כעת לחגוג כאן את ליל הסדר, בתקווה להתבסס במקום ולחזק את ההתיישבות היהודית בעיר האבות.